זוזו, אני רוצה להרוג אותו, זוזו. מה? אל תתקרב אליו. אל תתקרב אליו. כן. לא, אתה מפחד לדבר, תזיך את כל השכבה של היהודונים האלה. תקשיב, הם לא פה כל היום. מה קרה? מה אתה רוצה להרוג אותי? אני אשחט את האישה והילדים שלך ואותך אם אתה לא תעשה פה את הדברים האלה. אתה מוכן להחליט את... תעיף מפה את כולם. כן, שבות? הדרד אל יהוד. אוכל בית. יחביב את המשלם... אינטה? זה טוב שהעדר בעיון הם הפילו את שם רכת, זה טוב. הופה! הלאה אין תרבות, אם מתנחל אחד יכול להעיף עדר של זה עם עוד ארבע פורים יום חמישי הקרוב. וטולים את הרעים בסוף. אתה רוצה לתלות אנשים? אני רוצה לתלות אתכם. אותנו? יפה, מצולם, אתה יודע. מה מחוקקת? אנחנו נעשה את זה לא כגנבים בלילה, אל תדאגו. כחוק אנחנו נתלה אתכם בוגדים חרות. גם את הנעילים שלכם במניעה. ב-48 הם אמורים לעוף, אולי הייתם עוצרים אותם בלילה. אמורים לעוף? כאילו, תיאור אתני? תיאור אתני. או. מילת המפתח. יש לי בעיה עם זה. פלורליסט? ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. פלורליסט ש... מי שרוצה יכול לחיות כפוף לתנאים שלנו. אתה הבעלים של כל האדמות פה? לא דווקא אני, כשילוד דויש, אני כיהודי. לא לעשות בלגן? כן? מה אתה חושב שאתה מביא לך את החברות שמאלנים האלה שתגן עליך? אדוני, זה האדמה שלנו, זה ביתים שלנו. כן? מאיפה אתה? תחזור לסעודיה ולמאיפה שהגעת. יש לו מעליה, זה אומר לי משהו. מעליה זה כשקוש, שהטורקים נתנו לו אותה למערץ, שהטורקים שהם יתנו אותה למישהו.